נשמע עכברים, חולים, פסיכופטים, חולי נפש, נשמע צ'אטס, ברוכים הבאים לעוד לייבסטרים, כבר התגעגעתי, מה איתך קר לי בביצים? אחי, שכחתי שיש לי צופה עם שם כזה, החולה. אתם רואים, אתם באמת חולי נפש. מה איתכם, ברוכים הבאים לעוד לייבסטרים, השעה עוד שנייה 9 בלילה, ו... כמובן, כולכם יודעים שזאת השעה הכי טובה להתחיל בלייבסטרים. חכו שלי, אני רציתי להדליק את הסטרים האלה למען שלי, אבל הוא לא פועל לי, אחי, באמא שלי, החברה של טאווילה הלכה לפחים, אחי, שווים מיליארד דולר, אבל אי אפשר להדליק את הפאקינג אתר שלהם. קיצר, מה איתכם, שט, מה הולך to be honest, מה הולך רואים, מחר אני אסתם מוקדם יותר? שמע, טכנית? לא, את האמת, נראה לי אני באיחור של 5 דקות מאתמול, אז אתה צודק. תכננתי להסטרים איזה 2 דקות, 3 דקות לפני, אחי, מוקדם. שמע, תגיד תודה שלא התחלתי לייב ב-11, הבן שמות ה-9, אם אני מתחיל ב-8 זה עוד יחסית מוקדם, אחי. קיצר, מה איתכם, צ'אט, נשבע התגעגעתי. וואו, אחי. צ'אט, מאיפה המנגינה הזאת? חכו. אני אשים את הצ'אט פה, אני אגיד לכם שלום, מה נשמע, אקסובי, את מה הולך בובי בוטן? מה נשמע, מנובלים? וואלה, התגעגעתי. וואלה, נשבע, אתמול היה לייבסטרים חריף, אחי. קיצר צ'אט, היום התכנון ללייבסטרים זה לגרבץ בב... אין שום Call of Duty בזמן הקרוב, די אחי, די די די. פעם המהפכה במטבח, אולי יש מצב. תודה רבה, יצרימר, על התרומה, המלך. וואלה, צ'אט, קמתי לפני איזה כמה דקות, אז יכול להיות שאני אשמע קצת רגוע ופצוץ, אבל לאט לאט אנחנו נבנה את זה, ואז נדליק את הפיפה, ואז אני אקבל את כף לב. הבנתי שכאילו בפיפה לא אי אפשר לרוץ מהיר, נכון? זה פשוט סתם השחקנים שלי יונחים. בלי את זה, בלי את זה. טין, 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 תודה רבה על חודש שני, טרימר מעריך את זה ממש, יא מלך, תזכה למצוות יח. איפה המצלמה שלי? מה נשמע? Take for streaming, my girlfriend live in Israel and you make me happier? What the fuck? וואלה, מקווה ש... אחי, זה שמע כמו איזה סיפור מאיזה סרט, אחי. וואלה, מקווה שאתה בסדר גמור, אחי. אין מה לעשות. מה, היא עוברת כאילו ללימודים, או בגלל עבודה של אבא שלה או משהו, אחי? וואלה, זה עצוב. ומה, אתם תשמרו על קשר? כאילו, וואלה, אני אגיד לכם, דוגרי, אני מה זה לא מאמין ב-Long Distance Relationship? כאילו, רק אחד מתוך 100 באמת מצליחים, אחי. אתם יודעים שיש באמת בחול, אני לא יודע אם בישראל יש 4, אבל בארצות הברית, כאילו, זה טרנד, אחי. אנשים יוצאים עם אנשים באינטרנט שנה, שנתיים, שלוש, לא רואים אותם בכלל, כאילו. כל פעם זה מציע לי איזה סרטון בטיקטוק שאני רואה איזה מישהי שרואה את חבר שלה פעם ראשונה אחרי 3 שנים, כאילו. כאילו, איזה פסיכי זה, אחי, זה נשמע לי כזה אבסורד, באמת, איך אתה... לא יודע איך אתה גם נהיה חבר של מישהי שבחיים לא ראית במציאות, אתם מבינים? כאילו, אתם יודעים, כאילו, אתם, יש אתכם באינטרנט ויש אתכם במציאות, זה שתי דברים אחרים, שתי דברים שונים. קשר מרחוק פשוט נשבר מתישהו? כן, אחי. אתם יודעים שהיה לי משהו כזה בגיל 17? אחי, אני לא מבין שאני אומר את זה, אחי. עם מישהי מבריטניה, מהמיינקראפט? זהו, אני לא מספר לכם יותר סודות בחיים אחרים. כשאני הייתי בן 17, האינטרנט היה מקום אחר, סבבה. איך אתה הומלס? וואלה, אני בסדר גמור, יא מלך. אללהו אכבר! אחי, למה איך את סם זה עושה כזאת אופרה, כאילו, תרמו לי 1,000 סאבים, יא מלך, שרמוטות. לא, תודה רבה, יאללה, זה ביי, אני ממש מעריך את זה. תודה רבה על ה... גיפט, יא מלך. מעריך את זה ממש. מייפל סטורי? מייפל סטורי, אחי. אחי, אני חולה. באמת, אחי, בין אם אתם אוהבים מייפל סטורי או לא, אחי, המוזיקה מטור... וואי, אחי, מישהו זוכר את זה? פי פי פי, מה אור איזה משחקים טובים יש בסטים שאתה ממליץ? אלדן רינג, אלדן רינג, אלדן רינג, אלדן רינג. פשוט גורמת לי להיות שמח ועצוב בו זמנית. כן, כן, כי כאילו... שמע, זו תקופה שבחיים לא תחזור אליה, אתה מבין? די די, חלאס אחי, אני אכנס לדיכאון, יא בן שרמוטה. די לרשום לי, איתן ניסים התפוצץ באיזה מקום, לא אכפת לי, אני לא יודע מי זה הבן אדם הזה. ואם עוד פעם אתם תרשמו עליו משהו, אני אתן לכם בן בכל ערוץ שאני מוד בו, יא בן שרמוטות. די אחי, כבר כמה ימים שיש לי תקיעות בסטרימים בטוויץ', באמת?
וואלה באסה אחי, נראה לי אתה יכול להוריד איכות, לא? יש לי איכות נראה לי, לא? או שזה רק לפרטנרים, אין לי מושג את האמת. יהיה היום כיף מור, וואלה אני מקווה אחי, מקווה שיהיה בסדר, כמה זמן אתה מסטרים בטוויץ'? את האמת שכאילו אני מסטרים איזה נראה לי חודשיים בערך, אבל כל פעם אני מסטרים איזה שבוע ואז עוזב לשלושה שבועות, אתה מבין? אני לא לוקח את זה יותר מדי רציני, אבל אני מנסה, אני בדרך לשם אחי. את הניסים זה הזה שמפיץ מספר הטלפון של יוטיוברים? אחי זה הזה ש... אחי אני לא רוצה לדבר על זה בכלל, באמת שיהיה בריא אחי. מה אתה בכלל מפרסם את השם שלו? מה, למי אכפת מזה אחי? יא בן שרמוט, הלך תראה עוד טיקטוקים של דניאל ליאון אחי. תמשיך להיות עם ריר בפה מול המסך, יא אוטיסט. אין לי בעיה עם אוטיסטים. אתה יודע שאסף גרנית הלך מכות עם ס... די די די, אני לא רוצה... נשבע, אני לא רוצה לראות את הצ'אט. קיצר, מה איתכם? אני מרגיש נפלא. היום קמתי, הכנתי פתיתים ברוטב עגבניות ונאגץ ירקות כתומים בטוסטר אובן. מה איתכם? מה אתם עשיתם היום? וגרבצתי, והתקלחתי. עכשיו בישראל בידור, הלם, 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 מאוס נקס, סוף סוף התקלח! שיחקתי פול גייז? הבנתי שפול גייז עכשיו חינם באפי גיימס, נכון? אחי, אני לא מאמין שבזבזתי על המשחק הזה 80 פאקינג שקל. 80 פאקינג שקל בסטים, אחי, אני רוצה את הכסף שלי בחזרה. גם על זה, גם על H1Z1, מה עוד בחינם, צ'אט? מה עוד בחינם ועלה כסף וקניתי בכסף? פאבג'י גם בחינם עכשיו? הפול גייז פשוט לא עובד? אחי, מי הנכס החליט שמשחק פול גייז עדיין? מי? מי, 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 אחי? וואלה, בגרות בפיזיקה היום? וואלה, אני מקווה שהלך לכם טוב מאוד, החכמים שבינינו. אתם יודעים שאני רציתי ללכת לביולוגיה ולא קיבלו אותי כי הייתי בהבדל של שתי נקודות, היית אמור לקבל 80 והיה לי 78. חוס של ההומו אחי. ואז הלכתי לכלכלה ומינהל כמו איזה... אתה באמת היה אחלה אחי. כאילו בתחץ בכלכלה ומינהל אתה באמת קצת לומד דברים שבאמת חשובים לחיים. אבל גם זה לא באמת אחי. כאילו איזה בסה ש... אתם מכירים את זה שיש לכם זיכרון מווייטנאם כזה? איזה לרגע כזה נכנסתי כאילו אני ב-2004 ואני בן 8 שוב. קיצר, מה אמרתי? צ'אט, על מה דיברתי? באתי לומר משהו ואז המוח שלי נתקע בגלל המוזיקה באמא שלי. שכאילו זה בסה שכאילו לא יודע, במערכת החינוך לא מלמדים איך לשלם מיסים, איך להרוויח כסף, איך ליצור קשרים חברתיים, איך לבנות משפחה, איך לגדל ילד, כוס של הומו, איך לחסוך כסף, איך לבנות פנסיה, כאילו. למה לא מלמדים את הדברים האלה באמא שלי? למה אין כוס החיים? שיקראו לזה שיעור החיים. למה אתה פוגע בלייב? אתה פוגע... סתם את הפק סובייטי, הבן שרמוטה, אני פוגע לכולם בפרנסה, אחי. שעדיין בטוויץ' אחי, למי אני פוגע בפרנסה, אחי? לפאקין, איך קוראים לאוטיסט הזה שמשדר אוברוואץ'? מוריה פטוס, אני אעשה לך קרי בפיפה. יא בן שרמוטה ליאור קינג. באמת אי אפשר לקנות חבילות לאחרים? אחי, זה חרה. מה קרינג' גיא קינג בדבר הראשון שאתה רושם לי בצ'אט זה קרינג' יא בן שרמוטה? שמע, מאור כולם אומרים את זה, אבל אף אחד מהתלמידים באמת לא יקשיב. מה זאת אומרת? אם יהיה לזה ציון ובגרות יקשיבו, אחי. אם יאמרו טוב זה שיעור ליבה אחי אז יגידו וואלה כן צריך להקשיב אחי. מה זה להקשיבו לכל דבר כי זה הדור אחי. לא יודע, אני יכול לשמוע את המוזיקה הזאת. תודה רבה אייל ביי על הגיפטד סאבס, תודה רבה קאי קינבה, תודה רבה אלמוג, תודה רבה מלוסל, תודה רבה שימי, תודה רבה לכל הפולז מנחים, תודה רבה אייל ביי על עוד גיפטד סאב, באמת אנחנו הולכים את זה ממש, תודה רבה על התמיכה יח. אם גם לכם יש אמזון פריים או בא לכם לתת לי סאב, תכנסו לי לתחץ. בא לי משהו וייבי אבל אחי זה לא וייבי, אני צריך משהו שזורם אחי, מה זורם? זה. קיצר צ'אט, מה בא לכם נעשה היום? מה התכנונים להיום? אתם רוצים לנסות סרטונים? נעשה קצת ריאקשנים לדברים? וואי, גלידה וניל זה מטורף? וואלה, כן, תגידו איך אני מעיף את הצ'אט מהצד בלייב? הנה בן אדם חכם! הנה בן אדם שלא יכול לראות אוטיזם, אחי. לא יודע, אתה פשוט לוחץ על הלמעלה כזה וזה מעיף את זה. למה שלא תרצה לראות את הצ'אט, יד הפוק? זה חלק מהחוויה, לא? למה אתה לא רוצה לראות את הצ'אט, אחי? אגב, אם אין לכם 7TV, תורידו, ככה תראו את כל האימותים. גיגה צ'אט?
שומעי מייפל סטורי. אחי, אני בן ה9 בוכה עכשיו. אמא שלהם זונה? What the fuck, אחי? מי? אמא של מי? מה איתך, חני, אחי, הסקסי? גבר, אחי, אתה בסטרים הלא נכון, אחי. מי זה חן, אחי? טאווילה... לא פה. אתם יודעים שלטאווילה יש פאקינג פרטנר, אחי? נשמע, יש לו קשרים. נראה לי טאווילה עובד בבונים החופשיים, אחי. מה, אורייס וניל או אייס קפה? לא יודע, אחי, שתי משקאות של קוקסינלים, אחי. מה נשמע? מה עורך עבר היום? וואלה, מטורף. אתם רוצים לראות את הפתיתים עגבניות שהכנתי? פשוט, אתם יודעים איזה רוטב אני אוהב לקנות? רוטב קנוי, כי אין לי כוח לפעמים להכין ולחתוך עגבניות, לחתוך בצל, לחתוך שום, לפרק את השום. ירקות. וואי, אחי, נשמע שזה מטורף, אחי. אחי, תכינו פתיתים 6 דקות. שימו את זה 2 דקות. אחי, פאקינג, הפתיתים של אסף גרנית בצרפת באמא שלי, זה. עם הגזר והבצל. תאמת, זה מה זה יקר גם, כאילו, זה מה זה לא שווה את זה, זה 15 שקל, אחי. ב-15 שקל אתה יכול לקנות 2 טון עגבניות, אחי. תעשה לב כשאתה תהיה בבית משפט, אני לא עושה לייב בבית משפט. אחי, אתה חושב שאני ג'וני דפ, יא בן שרמוטה? אי אפשר לצלם, אני לא יכול להביא את העדות שלי בבית משפט. אחי, גם עכשיו כל פעם מישהו שואל אותי באינסטגרם על מה יש לך בית משפט, אנשים חושבים שאני הולך לכלא, אחי. אנשים באמת מאמינים שאני הפאקינג פדופיל הבא. ובגלל זה עזבתי את היוטיוב. אחי, לא משנה איך אתה מזיין את המוח, תמיד יהיה איזה אוטיסט אחי שיאמין. ואז יספר את זה חבר שלו, והוא יאמין, ואז יספר לעוד חבר שלו. ואז ככה שמות מתחילות, אתם מבינים? בגלל זה אני אומר לכם, אל תאמינו לשום דבר. וואי, בא לי את זה, אחי. עושה היום מייפל? וואי, אתם ממש רוצים מייפל, אה? איך עושים סאב? אתה עושה למה? אתה עושה סאבסקרייב כזה, אחי. אתה יכול לעשות גיפט, אתה יכול לעשות... לתרום לי בביץ, אחי. אני צריך להסביר את זה, כי יש אנשים ישראלים שלא מבינים, הם לא מבינים איך הטוויץ' עובד, אתם מבינים? תשמע שנייה, זה אחלה מנגינה. פי פי פי. טוב, יאללה, צ'אט, בוא נראה סרטונים, שלחו לי סרטונים. מה אתה שולח לי פייר אמבלם, אחי? פי פי די פו, פי די פי פו פו. בוא נראה, אני לא ראיתי את זה, אתם רוצים נראה את זה? העוקץ הפורטנייט בן 17, חשוד בסחיטת צעירים, אחי. שלחתי אל פלוטו ונפגשתי עם טאווילה, הוא אמר לי על זה, הייתי, לא הבנתי מי זה, אחי, זה יוטיובר עם שתי 2,000 סאבים? זה יוטיובר אמיתי, נכון? מישהו מכיר אותו, מישהו יודע איך קוראים לו? הוא בעצם רשום, ביגי בואו. ביגי בואו. הוא עדיין קיים? ביגי בואו. אז מה קורה חברים, כאן ביגי בו בעוד סרטון מטורף. רק בן 17, אבל על פי החשד... מי זה בטוויץ' פחות אפשר להצליח? סתמו את הפה כבר, כאילו לא טוב לכם? אל תהיו פה, יא בני שרמוטות כוסים אמא של עודד אסוויאר, הבן שרמוטה הזה. תגיד, יצא לך לשחק גילד וורד 2? וואלה, לא, אבל בן דוד שלי חופר לי על זה כל הזמן. יש מלא ממוס שלא שיחקתי אחי ואני מתנצל, מצטער על זה, מתנצל על זה. רגע, מעצר החשוד באיום על חק בן גביר. אחי, מה אתם שולחים לי? זה שומר. גביר. סדר, ערבי, עוד יותר, קציר. לא, אתה תגיד בי. עוד פילוש. מה יש לך לדבר, אחי? על מה? על מה בלושתי? תודה, בריין. צ'אט, החלום שלי זה להגיע לגיל 70, להיכנס לבית אבות וכל הזמן לשחק מייפל סטורי, אחי, זה החלום שלי, ככה אני רוצה למות. אני רוצה למות צ'אט אני בבית אבות על המיטה עם המחשב הנייד ככה, משחק מייפל סטורי, עולה לרמה 200 ויש עליי מישהי ואני גומר ובגמירה אני מת, זה ככה אני רוצה למות. ואתם יודעים איזה שיר אני רוצה בלבה שלי? רגע, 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 ופייסל בפה. פייסל שסנופ דוג מגיש לי ומדליק לי. ככה אני רוצה למות, אחי. זהו, החלטתי. ככה אני רוצה למות, אחי. תעשו make a wish, go fund me, משהו כזה, אחי, ויאללה, בהצלחה.
איפה זה אחי? רגע, סיגנוס גארדן. זה אני רוצה. לא איזה עולם החתונות, אחי, מי ישים את המוריה בלווה שלו, אחי? רק אין סיגנוס גארדן. טוב יאללה צ'אט, תשלחו קצת סרטונים, נראה סרטונים, ואז אולי נראה איזה פרק של מהפכה במטבח, ואז נעשה גיימינג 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 גיימינג, ואז נלך לישון, ואז... אתם יודעים, ככה נמשיך בחיים שלנו. בואו נראה מה שלחתם מהמנוולים. תודה רבה אופק על הפולו, יח. מה שלחת ינאי זה? רגע, מה אתה מספים את זה, הבן שרמוטה? לא יודע אם יש לי כוח לראות את זה אחי, אני לא יודע אם לראות את זה אחי. שפוקסי, אם זה, אם, תקשיב שפוקסי, אם אני נכנס ללינק הזה וזה שוב הסרטון 12 שעות על הלור של בלק אופס זומבים, אני נותן לך פרמבן, אני לא צוחק. דפק, מה זה? מה שלחת לי הדפוק? אני לא יודע, אני יכול לראות את זה? תשלחו לזה למר שיבולת הבן שרמוטה הזה כל הזמן עם ה-NFT שלו. מי יראה את הדוקומנטרי הזה הדפוק? יאללה, כוס אימא של כל מי שזוכר ב-NFTs. כלומר רק ל-NFTs. אני אוהב כסף. תודה רבה גילת כהן על הפולו, יח. לא מעניין, אני בשוק עוד 9 ימים. וואו, מה זה אחי? מתי זה עלה? אחי זה ספוילרים אבל אחוז שרמוטה, לא יודע אם אני רוצה לראות את זה. הלוואי שזה לא יהיה סתם איזה DLC עם 3 בוסים וזה באמת יהיה כאילו כמו איזה משחק שני, נכון? זה אמור להיות משהו כזה. צ'אט, מישהו, מי קונה לי את זה? הבנתם? DLC. Since debuting in 2017, mischievous protagonists Cuphead and Mugman have been the subject of novel... איכס אחי, מה? שלחת לי סרטון של IGN לשרוף את כל המשרדים שלהם אחי. אתם קוראים שיש IGN ישראל? למה? למה? זה למה מושקע שם כסף? מי צופה שם? וואו... אחי, 2007 הייתה השנה הכי טובה בעולם אחי. איזה מטורף זה? חברה שלי! אלכס? אלכסה? אין שד, פעם זו הייתה תקופה אחרת באמא שלי. וואו, זה המפה מהבטא, אחי, זה ישן זה. אתם יודעים שקוראים למקום הזה שואה? בתור ילדים אחי היינו צוחקים, אנחנו בשואה, אנחנו בשואה, זה היה ההומור שלנו אחי. התקופות אחי, זאת נו, מה הקשר? די, מה יש לך מינונית, חתיכת חולה נפש, מה אתה עדיין אומר את השם שלה? נייס אחי, מה זה? קשר. די, אני לא רוצה לראות את זה אחי. בוא נראה את זה. תגיד, זה אתה בחייאת, בן כמה אתה? אני 11. 11, וכמה זמן אתה בעיר הזאת? נכנסתי בגללך לשרת. זאת עיר זאת. וולט, אני לא יודע, מן. די, לא רוצה לראות את ההומור הזה יותר, יבני שרמוט, את כוסים אימא שלכם. אני לא רואה את זה, אחי, אני לא רואה את זה, יא חתיכת חולה, אני לא רואה את זה. אתה שולח לי MMV, אחי, אתה רוצה להביך אותי עוד יותר, יכול... Never gonna give you up! Never gonna let you down! Never gonna run around and arrest you! Never gonna make you cry! Never gonna say it goodbye! אחי, זה כאילו הצפן שלי, זה לכלוך! בוא נה, אם אני שם אותי ככה ואני שם לי voice meter שאני נשמע כמו ילד קטן, אחי, נשמע שכאילו אני מסתם כאילו אני ילד בן 7, אחי. השאלה אם יש לי כוח לעשות את זה. וואו.
סוף סוף צדיק אחד בסדום עם הפריים, תודה רבה אבי תושירו על הפריים, המלך, אוהב אותך. תודה רבה יח, מעריך את זה ממש ממש ממש, נגדיל את זה טיפה ככה? כן. תגידו אם אתם עושים השטג, השטג שואו אימוט, משהו כזה, זה מראה את האימוט במסך שלי, אני לא זוכר איך זה פועל. טולי, לא רואה הרבה פורנו? חששתי לרגע שאני אדליק פה ויהיה לי פה איפשהו פורנהאב. ראיתי את זה, ראיתי את זה כבר. דפוק, אני לאט לאט הופך לטולי עם הפיפה. אתם יודעים שהם שונאי ישראל, אבל לא אכפת לי איך יש להם את המוזיקה הכי מטורפת בעולם. מה איתך, אילון עזרני המלך, מה איתך? מה אתם שולחים? מה שלחתם? רגע, רגע, צ'אט, אתם... אני לא יכול ללחוץ על הלינקים! אחי, יש לזה... יש לזה מיליארד צפיות, אחי, what the fuck? תגידו, זה השיר רוק, אחי, עם הכי הרבה צפיות? מה השיר רוק עם הכי הרבה צפיות? רוק עבד כאילו. וואו, את שפדל על מגאפ! אהבתי את זה, את שוגר וסאצ'ה לונלי די. The most lonely is day of my life. מי זה האוטיסט הזה? אז מה קורה ילדים שלי? כאן אבא דניס וברוכים הבאים למשחק. דה דניס. איך כל הילדים הקטנים מתים על הפופי פליי טיים הזה קוסומו, זה כמו פייב נייטס את פרדיז, אחי. Well, seems like my waves aren't functioning quite properly. So in that case, I am very much in danger! תשמע, מי ששלח את זה, אתה צריך למות, אחי. במשחק. אתה עולה מתחרמן על סאב? אני אעזור בקרוב, תהנה מהסאב מגיע לך, תודה אח שלי. תהנה מהסאב, נהנה, אוח, איך אני נהנה מהסאב, איזה כיף, אוח, הנאה. איזה אוטיסט אחי. אתה רואה אנימה? אתה רואה אנימה? די גילד כהן, אתה לא בן אדם אמיתי אחי. Alright, your next witness? כן. מה אתם שולחים, יחולי נפש? שט, אתם רוצים לראה מהפכה בשפים, עם השפים? המהפכה של השפים? איך קוראים לזה? אני לא יכול ללחוץ על הלינקים! אני לא מצליח, תראו, תראו. Hello everyone, this is your daily dose of internet. This Walmart employee was not in the mood today. Hey guys, welcome back to a new video. Today we're in a Walmart and we're gonna be robbing the store. This person put a... בואו, נראה לכם העובדים בוולמרט מקבלים הרבה כסף? אתם יודעים שחשבתי פעם שהעובדים באיקאה מקבלים הרבה כסף, אבל אז, לא יודע... אחי, למה אני עדיין עם האפקט הזה? אני לא מאמין שאני מדבר איתכם רציני עם האפקט הזה, הבני שרמוטו, תראו איך אני נראה. אברהם! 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 אחי, אני יכול להיות פסטה פנה? וואט דה פאק, מה זה האפקט הזה? Aluminum foil on top of their kitchen counter to stop their cat from jumping up. It almost looks like this one monkey is apologizing for their friend's bad behavior. תגידו, מה הקטע של מיליונרים לזכור את כל הטיגריסים והקופים? למה הם קונים אותם, אחי? משעמום? In case you weren't worried enough about your own privacy, we now have the technology to see through walls using Wi-Fi. אחי,
אני יותר סקס בעבודה. What the fuck, this אחי? This poor guy might be a little top heavy. 2-1 do you like have cup holders? Oh, okay, perfect. If you hit 50, I'm literally blowing up this. זה נראה כמו איזה מכונית ב-$500. What? Oh my god! What? איזה זין גיגה, אני צריכה לשלם על זה, נכון? What? A raccoon chased this woman and her dog inside the house. אני אוהב את כל הנשים, מת על נשים. יש פה נשים? זה למה לא קונים כלב קטנצ'ט. סיט! טראומטי אחי. These two delivery guys race each other to the front door. זה השליחים של UPS, לא הבנתי אחי. לא הבנתי מה ראיתי. That is the end of this video. I really hope you enjoyed. And I'll see you guys again very very soon. Later. תגידו, מה עם אלמוג וולף? הוא עדיין קיים? אתם רוצים עוד אחד? אתם רוצים עוד אחד? מה איתך, מאור? היה מצחיק אתמול? מה איתך, המלך? הלו. אני מקווה שתהנה גם היום, יח. שמח שנהנית אתמול. תודה רבה, בובי וואן קנובי על הסאבי, המלך מערכת, זה ממש ממש, תודה רבה על התמיכה, יח. זה עוזר לי המון. תודה רבה, עידו ויניב קוגן על הפולו גם ממלכים. הגענו למטרה, let's fucking go, אחי. אתה יכול לשחק PC Building Simulator? מה זה, אחי? זה נשמע כמו אחד הדברים הכי משעממים בעולם. עוד אחד? Everyone, this is your daily dose of internet. I didn't know the filter was on. אני לא יודע אם אתם גם כאלה, אני לא סובל כלבים קטנים, אחי. אני חושב שהם מחברים, אחי. כל הצ'יוואוות לי מין... מה זה? טוב, לחצתי על זה, לא הבנתי מה זה. Oh no! I found this video of this fish that has a medical condition that makes it difficult to swim sometimes. I found a YouTuber that made a step-by-step process showing how anyone can make their own engine that runs on water. למה אנחנו לא עושים את זה אז? איך זה הגיוני בכלל, אחי? This cat escaped from the carrier and started running around the airplane. Oh my god, זה כמו זבוב שנכנס למטוס ואז מזבוב מארצות הברית הוא נהיה זבוב לא יודע בערב הסעודית אחי. Don't touch me! Go away! Get out of the road! Go away from me! This mail delivery person totally forgot to park. בכל שפה שונה הם קוראים לחתול בצורה אחרת. נגיד אנחנו עושים פיס פיס פיס, בספרדית הם עושים גקיטו גקיטו, בגרמנית הם עושים בורכן מגנרשטיין, משהו כזה. נראה לי החתולים גם מתרגלים לזה, אז הם... זה כאילו החתול יהיה מפגר כזה נראה לי. Their truck. אמריקה אחי. אתה לא עוד פולש? תפסיק עם הסנדוויצ'ים בתחנת דלק, אתה לא עוד, לא, אתה לא תגיע לגיל 40 אחי. כן, אגב, צ'אט, רציתי לארגן רפט להיום, אבל אם אתם לא יודעים, יצא האפדייט האחרון לרפט, יצא אשכרה, יצא המשחק אופישל, כאילו עד עכשיו היה בבטא, ומחר אנחנו כנראה נריץ את זה. אני, שפוקצי, פורסי, עודד, ומוטי. בלי עודד, כי אני שונא את עודד. ...program that can make anyone a skilled artist. You just draw some simple designs, and the program will turn it into something beautiful. זה נגיד לכם דוגי, לדעתי כל הצערים, אמנים הולכים... זה משהו שהולך להיעלם במילניה הבאה, לדעתי. אחי, תראו איזה מטורף זה, באמא שלכם, תראו איזה מטורף זה, אחי. אם הייתי צער, הייתי מפחד מהדברים האלה, אחי. לאט לאט הרובוטים מחליפים אותנו בהכל, אחי.
That is the end of this video. I really hope you enjoyed. למה שאלת על ארפי ודייקת את פרטיזן, אחי? אני לא מבין. בעיניי, זה על הממלכתיות. איך? אני מבקש לפנות לאזרחי ישראל שצופים בנו ולומר. וואלה צ'אט, אתם יודעים, לדעתי זה חשוב להיות מעודכן בפוליטיקה, אבל כאילו, נגיד לפני חצי שנה הייתי מעודכן איזה שלוש שנים רצוף כמו איזה מטורף, אחי נהייתי פוליטיקאי בעצמי, אבל לא יודע, כבר בשלב מסוים, מתישהו לפני איזה חודש, חודשיים, כבר היה לי נמאס, אחי, אני כבר לא מעודכן בשום דבר, אחי, באמת אין לי כוח לזה כבר. ועכשיו הולך להיות שוב, הפאקין, איך קוראים לזה? נמאס לי המוח. בחירות. מה אתה שולח לי שיר של קווין, יא חתיכת פלגמט? טוב, אלה צ'אט, אתם רוצים נראה פרק של מהפכה במטבח? יפיפה יום רוי פלדמן? יש מצב, אתם רוצים לעשה פיפה אחרי זה? אחי, למה אף אחד לא יכול לקנות לי פוינטס, אבל אתם לא יכולים להביא לי איזה קוד לפוינטס, אחי, שאני אפתח קצת דברים? מה איתך, יובל שדי, המלך? התגעגעתי גם יח, אפילו שאני לא זוכר את השם שלך כל כך. התגעגעתי, תודה רבה. אבל תגיבו, מה אתם ממשיכים להספים לינקים, יא מוזבלים? טוב רגע, אני צריך אבל... איזה אתר... סדרות נקודה TM? TM? לא, סדרות נקודה... TW? מה היה הלינק, צ'אט? סדרות נקודה מה? TW? כן, צדקתי, TW. TW לא עובד, אחי. TW לא עובד לי. סדרות נקודה באז? לא עובד. אחי, נשבע ה-FBI מטורפים, אחי. אתם יודעים ש... אשכרה, שאתה נכנס לאתר סדרות, לא יודע, קיבלתי כזה פתק שהאתר הזה חסום. אם יש לכם בעיה עם זה שהאתר הזה חסום, תפנו לבית משפט מחוזי בניו יורק. כאילו, אחי, מי פאקין יעשה את זה? מה זה אחר הזה? מישהו קיבל את זה? וויבסייט? לא פועל. שאתה, אתם חייבים למצוא לי לינק, וויבסייט לא פועל, TW לא פועל, וזה כל מה שאתם מספימים מבני שרמוטות. מה שלחת לי את הסטורי אוף מייק טייסון, אחי, למי יש כוח לראות את זה עכשיו? אחלה מייק טייסון, כן? נקודה וורק? אבל שאתה, אתם מספימים! נקודה וורק? נקודה וורק גם לא פועל, אחי. נקודה וויבסייט? לא פועל. נקודה סקס? לא נכנס לזה, הבן שרמוטה. מה זה, מה עשית? מה אתה שולח לי, אחי? למה אתה שולח את זה, אחי? אני אומר לכם, נשלח לי לינק לסדרות, ואתם שולחים לי לינקים לא חשוב. סדרות נקודה דב? שאת חייב להיות לכם לינק שפועל. לינק שה-FBI לא עלה עליו עדיין. לא עובד לך כ-DNS, זה בעד שלך. אבל מה זה, איך אני משנה DNS? אחי, אם אני אשנה DNS, הלב שלי יקרוס, לא? DNS, DNS, מה זה DNS, יא בני שרמוטות? סדרות נקודה TV? אחי, מצב סדרות נקודה TV יפעל, אחי, זה הלינק הכי בסיסי אי פעם, אחי. לא? דרך החום, איך? הגדרות, אוקיי, אני נכנס להגדרות. קדימה! סטינגס, אני בסטינגס, כן, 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 כן. איך עובד הוויבסייט? לי לא עובד הוויבסייט, כן, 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 כן. קנדריק או קניה? קנדריק, אני לא אוהב את קני ווסט אחי, אני לא אוהב את קני ווסט בכלל, אני לא יכול לשמוע את השם שלו. אינטרנט? איך עושים את זה? צ'אט, אני פאקינג בומר מוגבל שכלית, איפה? איפה, איפה, איפה? יש סרט דיפולט בראוזר, איפה האוטיסטים? אדוונסט? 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 איפה, יא בני שרמוטות, איפה? תחפש DNS? DNS. Security? איפה אתה רואה? Site settings? Privacy guide? Cookies and other sites? קוץ של העום הכי תהיה פאקינג... תחפש בגוגל? מה אני אחפש? סדרות? TV. מה אני כוח לעשות את זה כאן? ישראל? מה זה? קוץ אימא שלכם, צ'אט, אף אחד מכם לא עוזר לי, אחי. מה אמרת לי לרשום את זה בגוגל, כאילו זה פאקינג עזר לי. סקיוריטי, בהכי למטה, סקיוריטי, הכי למטה.
אז לעשות קסטום ו-8.8.8.8.8 איך לעשות? ומה לרשום שם? מה לרשום שם? 1.1.1.1 Enter correctly formatted URL. מה? מה? מה זה Enter corrected format? זה רושם לי שזה לא טוב, אחי. יש לך VPN? אני מפחד שאם אני אדליק את ה-VPN, הלב שלי יקרוס, אתה מבין? 8.8.8.8 אין, אחי, זה Enter corrected form URL. מה זה אומר? Enter corrected form URL, יא בן שרמוטה. אולי ככה? ככה ואז ככה? לא, זה לא HTTP. מה אני אמור לעשות? תראה את המסך? מה אני עושה פה, צ'אט? זה נכון? כנס לסדרות ובסייט בגלישה בסתר? חרמן? חרמן מאוד פועל? לא פועל, אתה סתם סיין את המחוסים שלך. לסדרות נקודה דעת סידם לי פועל? חרמן? מי חרמן? אבל הנה, תראו, ינחים, תראו. לא פועל! לא פועל! ואז איפה למטה? זה? מה אני עושה פה? אתה שואל את זה מקסטום? וזהו, ככה? רגע, ואם... You fucking chimpanzee. די, למה ככה? רגע, ואז מה אני עושה? כאילו, רגע, זה שומר את זה, נכון? זה שמר לי, כאילו. נכון, שמר? אוקיי, סבבה. אני עושה רפרש. ריסטארט לדפדפן, אוקיי. אוקיי, ריסטארט לדפדפן. פותח... לגמרי, לכולם, כאילו, להכל? או שאני יכול לפתוח דפדפן חדש? New window. אוקיי, נאט שט. עכשיו תשלחו לי לינק לסדרות. אחי, אתם פאקינג טכנאי מחשב באמא שלי, אתם יכולים לעשות סקאמים על אנשים מבוגרים וכאלה שלא מבינים במחשבים כמוני. ככה אתם לוקחים 300 שקל, באים אל הבית, אומרים לכם לא פועל, מסדרים משהו בשתי דקות, אחי, לוקחים 400 שקל, אחי. מה זה הפאקינג דבר הזה? רוצה לראה נינג'אגו? תגידו, יש רן וסטימפי פה? אוי, בוא נראה אחי איזה פרק של רן וסטימפי קאפ. מה לי, חן צריך להיות איזה פרק אבל מטורף אחי. רגע, מה אני רציתי לראות? משחקי השף. אין הצדרות אחי, נשבע. משחקי השף קונדיטור? מה זה, יש כמה? מה זה אחר הזה? כל הכבוד לכם צ'אט, סוף סוף אפשר לסמוך עליכם על משהו בחיים, סוף סוף, סוף סוף משהו פעל. תראה אבטר? למה ש... איזה אבטר אחי? לא לא, אני מעדיף לראות דברים ישראלים ולא דברים בינלאומיים. נראה לי איך קוראים לפוקימיין הזאת, ראתה אבטר וקיבלה על זה קופירייט, לא? אם פוקימיין תקבל... מי על הפולו? אתה יודע מה, טולינקה על הפולו, צ'אט, וואלה אני מעריך את זה ממש, תודה רבה לכל הפולו. אם אתה יודע מה, ינאי אליאסי, יש לך שם של עבריין אחי. תשאר באוריג'ין? לא הבנתי, אפשר לתת מתנות בפיפה או לא, אחי? מה זה עוזר לי להשאיר אותך? ידעי זימן להשאיר אותך באוריג'ין, אתה תיתן לי... אתה תיתן לי קלפים, כאילו? שים גיים קפצ'ו? כן? אמבפה! אני זוכר איך קוראים לו, יבני שרמות, עוד כוסים, אשלכם. למה אי אפשר לשחק אבל עם העכבר, אחי? מה הקטע? כאילו, זזים ב-AWSD, נכון? עושים טריקים ב-8426, בועטים ב-JHQ, נכון? זה כאילו... אחי, הסייפ העיל. זה לא, זה כל פעם יוצא לי, אבל גם חכו שנייה. רגע. חכו. רגע. חכו. רגע, חכו. אוקיי. אמבפה. מה הבא? אמבפה. מה אתה רוצה? דפוק. זה מקשים רק עוד לפנטגון.
לא, אבל ככה הבנתי, נכון? כאילו השחקנים שלי היו איתים כי שחקתי עם שחקנים עם 20 ניקוד, אחי. What the fuck, אחי, לא ציפיתי לשמוע את השיר הזה. מה אכפת לי, הבן זונה? איזה לייב צ'ילה, יש נודר, תודה סנקס. וואלה, בכיף, אחי. איזה צ'יל אחי, חכה נכנסתי לפיפה אחי. אין שלט, יא בני שרמוטות, עוד פעם אחת מישהו מבקש שלט, אני פאקינג שובר את המחשב שלי, יא בני שרמוטות. אתה באמת שאלות את שאר הסטרימים שלך בטוויץ', כי אחרי שבועיים הם נמחקים אחי, ככה זה פה. רגע, איך קוראים לו? ינאי זה אמר שהוא רוצה לאשר אותי בזה, הוא יכול... צ'אט, הוא יכול להביא לי חבילות... מי זה אחי? הוא יכול להביא לי חבילות? אין לי כוח עכשיו לאשר אותו, ואז... ואז אני לא אקבל כלום, אחי. איך קוראים לך, ינאי זה? לא? לא? הוא יכול להביא לך את המשתמש שלו? וואו... ואיך אני נכנס למשתמש? אני יכול להיכנס למשתמש שלו ולפתוח כחבילות? לא, על הזין, יודעים מה על הזין, על הזין. אה, רגע, בעצם אחי, יש חבילות כל 24 שעות, let's go! לא, מה זה? איפה אני נכנס? פליי? אולטימטים. זה קשה זה לנווט במשחק הזבל הזה, אחי. איזה... יצא עדכון. אני אשחק שייביר מחר, משחקים את האפדייט האחרון של ראפט, כל ביטוח לאומי, אני בלקבירד, פורסי, אסבר, ואיך קוראים לו, ושפוקסי. אנחנו משחקים את זה, נמשיך את זה. את מה שהיה לפני זה. פה, נכון, בסטור, אני זוכר נראה לי. לא, אחי, מה? לא עברו 24 שעות מחלקות של ההומו! אובג'קטיבס? פאונדיישנס? קיבלתי חבילה? איך אני פאקינג... לא יודע, אני פשוט משחק ואני מקבל חבילות, אחי, איך זה פאקינג פועל בכלל? שמישהו שלח לי את הקליפ של אברהם אתמול. צ'כיה! בלק. נכון, זה צ'כיה, נכון? אני לא טועה. מה זה המדינה הזאת? ברק אובמה, אחי. תראו את הקליפ של אתמול. אחי, החיים האלה מצחיקים, אחי. אחי, מה הסיכוי שיקראו לו אברהם, אחי? טוב, תכף עשו איתי אופי, אחי, אז 25% לפחות. יאללה, בוא נשחק, יא בני זונות, בוא נשחק, בוא נשחק. ני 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 ני. אם יש לכם משתמש להביא לי לפתוח חבילות, תביאו, נשמע שאני אוהב לפתח את החבילות, זה כיף כזה. אם בא לכם, תגידו לי איך לעשות את זה, תרשמו לי מהר. שמו לי בדיסקורד. יש לך חבילה, אם יש לך טוויץ' פריים? מה אכפת לי, יא בן זונה? תגידו, עדיין יש לי שוער בתור חלוץ? יאללה, לזיין. בוא נראה, פינג יחסית סבבה, אחי. כמה פינג יש לכם, נגיד, שאתם משחקים? אה, לא! השוער שלי חלוץ! אני לא יודע, דפוקים. למה החלוצים טובים בתור שוערים, לא? Hello everyone, the weather forecaster promises a very pleasant day for football, and that's exactly what we got. I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical analysis is Stuart Robson. And what we have coming up for you is the first contest of this new campaign in Division Rivals. Stuart, how do you see this one going? Well, it's a tough competition, Derek, so it's important that these sides get off to a winning start. This should be a really close contest today. Space Barcelona, I don't understand. Oh, oh, oh.
גיימפליי? יא בן שרמוטה. אני לא יודע איך להחליף דמות! זונה. היי קולטי דפנדינג. לא, יא אוטיסט! יא אוטיסט! מה זה עושה לי פנדל? Not a great challenge, free kick here. לא פנדל, איך קוראים את זה? הוא עשה לי... הוא עשה לי... בדבי, איך קוראים את זה? איך קוראים את זה? אני לא מבין אבל... איפה מוסריק... לא הבנתי, יש רק בעיטה וכאילו מסירה, אין הרמה? פה מה הרמה, אחי? תודה לפרייר. טוב, טוב, טוב. תגידו, כבר נקמה בזה לראות אותי מזריק. תודה יא פרייר, תודה יא פרייר. אובריין. יופ, יא בן שמות. המסקון עד הפריי, for what will be a goal kick. תמיד לא איתך יא מלך, תודה רבה על הסאב, איך תמיד אתה עושה לי סאב אחי, מעריך ממש. לא, אחי, הם פשוט נותנים לו, לבר! אחי, על מה הוא עושה פה זה האוטיסטה, זה מה, מה, מה? הוא חושב שאני איזה אח של איזה... אח קטן של איזה מישהו שגנב לו את הפלייסטיישן, אחי. תעשה רסום מצ'ה, בן שרמוטה, מה אתה עושה פוז? Well, you have to admire this bit of play. No, he has not having runs with the ball. He always goes to control, isn't he? That's a brilliant goal. So, 2-0 now. Look at Kay. Kay's a... Messira. Showing excellent vision and tossing through. No, no. Still a chance. Chance taken. There is opportunism for you. די, אחי, זה לא הגיוני לשחק ככה. טריפל קיי? מה זה טריפל קיי? אין כזה מפש האוטיסט. אללהו אצבר! רק שתדעי מתאסלם, אחי. אם אני מחליף גול, אני מוסלמי. אני מאמין באסלם. We're underway again. This game very much over as a contest. למה זה ככה? אבל למה לפעמים זה בועט? לפעמים זה מוסר? אני לא מבין את הקונץ, אחי, אני נשבע לכם שאני יודע שאני כל משחק שקיים, אחי, חוץ מהמשחק האוטיסטי הזה. זה גם משגע אותי, זה מביא לעצבים כי אני לא מצליח להבין, אחי. The referee playing advantage here. And now, passing it through. I think the referee was spot on there. למה כרטיס זהב, אחי, מה עשיתי לו? קצת בעטתי לו בזרת, מה כרטיס זהב עכשיו, יא בן זונה? And the referee now going back to deal with the earlier incident. A yellow card it's going to be. Oh, he's given us away. Well, the attack showed promise, but easy work for the keeper in the end. Oh, he's lost possession of the ball. It could be up for grabs. Mi amar shechalutzim em shorim gruim. Mi. Not able to survive that attacking push. But, achi, at dmuyot autistiot po b'ima shli. Oh, he looks threatening. Die. And the keeper didn't make it up. Well, that's just a wonderful save. How did he stop that? Now, how about the short corner? Oh, keeper in control. אין מצב. Another corner conceded. What can they do with this one? זה בולשיט. Well, a bit short with the clearance. Well, they can keep possession now. אחי, אבל כאילו השחקנים שלי נמוכים רק את הרמם לכם! זה משחק pay to win מסריח, זה אני עכשיו מבין כמה pay to win זה הבן זונה זה גנב את השי לאמא שלו שילם 10,000 דולר על הפאקינג קוינס המסריחים האלה כדי לקבל את רונלד והבן שרמוטה הזה. No goal, it won't count, the flag was raised. מה שאני לא רצה, איך רצים? איך רצים? אני לא מבין אם אני לא רץ או שהם פשוט נכים השחקנים האלה. Read it well. Oh, he's through here.
אבל למה הוא? אחי, אני מס... אני לח... סון. יש לי את סון? אחי, מתי יש לי את סון? נכון, זה הקוריאני אותו? יא בן שרמוטה. מה מוחאים כפיים? מה קרה? As you can see, the host have really dictated the play. Oh, wait a minute, Stuart. Opportunity. מישהו יודע? The crossbar got in the way. They've got it now, what can they do? My goodness, it looked as though he was clean through. And the referee, what will he do here? And it is an early shower for him. Red card. Well, the outcome was never in doubt. That was always going to be a sending off. אחי, למה אני כזה משתגע מהמשחק הזה? מה אכפת לי מהפיפה המזדיין הזה? בוא תיבת יא בן זונה. אחי, נגע לו, הלך לגולג, אחי. Well, no surprise to see him go for goal, but a routine save in the end. ג'יי זה בעיטה וקיי זה מסירה, פליז, רק תגידו לי, צ'ט, תגידו לי את הכפתורים, תתייגו אותי, תספימו אותי, מו הכפתורים לי למשחק המזדיין הזה. אתה רוצה לעשות גול, אחי? Can he take the chance? It's still alive, and a goal! Well, it looks easy. Oh, shit! מה הוא עושה? אני לא הולך לפרוש, יא בן שרמוטה, הולך לסבול לאחי הבן זונה הזה. תודה רבה, קר לי בביצים, עלה מהביצי, אח. מעריך, מעריך, מעריץ, הבנתי אז בלפט שיפט. יש יור שלך חלוץ, תחליף אותו. מה אתה אומר, גולדן קומנדו, יא חתיכת מוגבל? Well, here it is again. חלוץ, אבל עשה את השאלה בשעות הראשון, נכון? מה זה את המוח? Making it difficult for him. And then a player coming in for the rebound. What a good goal it is. Everything right from the striker's point of view. Blistering first half display. And just look at that score. Looking confident with the ball at his feet. Pogba. Really getting stuck in defensively. Can they do something positive on the counter-attack? Oh, what an opportunity. Surely! Oh, couldn't beat the goalkeeper and really should have been able to. Well, they know they need to stop him. Is it going to be? I just did play off me. Right on top of their opponents and winning it back. Well, it was a close call, but the fans are not happy with that decision. Why are you not mad, Valchek? Be in my shell, you're not mad. Shot attempted, and the keeper more than equal to it. חלוץ, חלוץ, יאללה, יבני זונות, החלוץ הזה שור יותר טוב ממה שתהיו כל החיים שלכם. Who's going to get on the end of it? A decisive punch by the keeper. תפסיק, אחי, אחי, למה הם... מה יש להם עם הנגיחות? קודם זה כדורגל לא ראש שקל! Fine teamwork to win it back. Well, it's a poor tackle. Well, nearly shaving the crossbar with that powerful effort. למה אף אחד לא רושם לי את הכפתורים, יא בני זונות? J-O-L, J זה מסירה? לא, J זה בעיטה. K, אוקיי, J זה... אוקיי. Okay, okay. Kaysen... And dispossessed. And dispossessed. And dispossessed. Allah, all the British... All the British are going to be here. A masterclass in finishing. Just can't stop him today. Do it, do it, Pozia, Benzona, do it. Well, here you can see what a good goal this is. He hits it so cleanly, and the keeper has no chance. That's a great strike. לא תנסור כבר! So the whistle then, שאתי, מה אני מנצח בזה? אתם תורמים לי $1,000?
אני לא מבין מה זה ג'יי אוקיי, אני לא, אני תמיד מתבלבל ביניהם. אללה צחק יא בן שמות, תצחק עכשיו, הבנתי את כל המגשים, אני הולך לזיין אותך. האם הכנסתי גול? אני בשבילי ניצחתי. אוקיי, קיי, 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 קיי. למה? למה? איך הוא עושה את האינטרספשן הזה? איך? אין גול, אין גול, אין גול, אין גול, אין גול. אין גול, אין גול. He had to score, and he does. איזה הימורים, פופי! איזה הימורים! מה הסיכויים שלי לנצח במשחק האוטיסטי הזה, הטמבל? It's an easy finish in the end, but what was the keeper thinking? That's a poor bit of defending. מה הקיפר חשב? למה המאמן של הקבוצה האוטיסטי שם אותי החלוץ בשער? זה למה, זה משהו... למה? הבנתי למה הוא מוסר את זה. אחי, זה לא השם שלו. קוראים לו ביטו מזלה, אחי, זה לא השם שלו. I'm running it back. תן, תן לו איך נסגר. And having already received a yellow card, he's walking a very fine line. And it is a second yellow. He's off. Well, you could sense it coming, couldn't you? It's a really silly challenge. למה הדמות שלי זזה ככה? למה הדמות שלי זזה ככה? תן, תן לך לסגול, תפרה עליך, תן, תן לך לסגול, תן, תן לך לסגול, תן לי כבר להרגיש טוב עם עצמי. יא, פרה עליך, תן, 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 מה יש לנו לך? סון. And no way through. נראה לי, נראה לי אפילו לא משחק, אחי, באמא שלי, נראה לי... Oh, he's giving us away. Will it be? Brilliant save. And that's gone out of play for what will be a goal kick. A ben adam alach lecharbel, achim chavita ben adam. Mona, adan yesh li sikui lasot etze beima shli. Ma yesh lecha, aval lama hem shachakim kacha? לא, תביא, תביא, כפרה עליך, תביא, תביא, כפרה עליך, תביא, תביא, אבל תביא, יא בן שמות, אני שמור את הרגליים, יא בן סונה, כוסים, מה שחזור. תשמע אני מנסה את שטה, לא עושה את עצמי. תן להכניס גול, כפרה עליך, תן, תן. לא קיי, לא גליצ'ה, לא גליצ'ה. We're being pressed here. Good pressure, can they make something of this? Good pressure. Now veering in field, and he did well to cut it out. נו תיקח לו, תיקח לו, פליז, תיקח, תיקח, בוא את הרגליים, שבור! איפה אברהם? I think just lost his focus for a second, and a throw-in conceded. מה יש לו? למה הוא ככה? And he's gone into an illegal position, unfortunately. די, די, אני לא חשבור משהו, אני לא מאמין שמישהו אשכרה בזבז 220 שקל בגיפט לסטים בשבילי, אני לא מאמין שמישהו קנה לי את המשחק הזה, מה, מה, אפילו השחקן שלי לא יודע מה לעשות כבר, אחי. תן, תמסור לי! תמסור לי, הבן שרמוטה! אברון! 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 Body in the way. Well, offside, I rather think he was caught in two minds. Well, he just needed to go elsewhere with his pass. He showed a complete lack of awareness there. איך אופסייד? איך אופסייד? איך? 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 איך זה הגיוני? בעטתי את זה בכלל לשמאל, אחי! נגיע לו, הבן שרמוטה הזה! רומא תומא.
spraying passes around, almost waiting for the opposition to make a mistake. אחי, אני מסתק שהחלטתי לשחק במשחק הזה. אחי, הבן שרמוטה הזה משחק כמו רוי פלדמן בליגה הבינלאומית, אחי. יא בן זונה, אחי. אמין גווירי. תן להכניס גול אחד, פליז, אחי, אני רק רוצה להכניס גול אחד, ואז אני לא אגע יותר במשחק הזה בחיים. שאת מישהו של אבילים משתמש שאני אפתח אבילות? אולי אין לי שחקנים טובים, בגלל זה אני כזה גרוע. Hughes. They might be able to get in now. Well, he couldn't keep himself onside. Well, he just delayed the pass, didn't he? That was a great opportunity. That's a beam, אחי, אני נמצון. אז מה אני משתר על הביתה עם קוסומו? אני חייב להכניס גול, אחי, פליז. תן לי להכניס גול עם אברהם. אני לא מבין למה הדמות שלי כזה חוששות ללכת קדימה, תרוץ, להטיף, למה הוא מגן כזה, למה הוא מתהלך כמו זה עטיף? סטיוארט, give us your take. לבן שרמו. Not what you want to be doing when you've already been cautioned. And it is the case that two yellows equal a red. Well, that was always going to happen. He just couldn't contain himself, could he? אנחנו יכולים לעשות טרנזישן ואנחנו יכולים לשחק כדורסל, אחרי זאת מגיעים לשחקנים. דבוקים. מה קורה אם יש חמש אדומים אוטומטית? אני מפסיד? למה יש לי שלוש אדומים? Good work to win it back high up the pitch. It should be! Well, from that position, he really should be doing more to work the goalkeeper. אתה חייב שיפט ארוך בשביל לרוץ? אני עושה את זה, האוטיסט, אתה חושב שאני מספים את זה עם הזה GTA San Andreas, אחי? אני יודע איך המשחקים עובדים, אחי. למה הוא מדלג? מה הקטע? זה קטע בכדורגל? אסור לתוקפים לרוץ? כאילו, למה הם מדלגים ככה? Just 10 minutes to go. אחי, נראה לי הוא משחק עם הרגליים באמא שלי. Not the greatest pass, easily intercepted. שבור! Dispossessed there. Tremendous piece of tackling. Well, that is how to run at defenders. You'd really have to switch on the turbo to get to that pass. איך אתה מוסר שהם יבואו ב... אחי, הבן שמוטה באמת משחק כדורסל, אני בשוק, אחי. איך יש לה משחק הזה בכלל צופים, אחי?